ברכה לילדי העולים לכיתה א'. בבית ספר מדעים ויהדות, היום הראשון של שנת הלימודים הוא יום יחיד ומיוחד, שמדבר אל כל אחד. יום שהוא פתיחה מוצלחת, אפשר לתת, אפשר לקחת. יום של 1000 שאלות. האחל לכולנו שנת רצון ושנת ברכה, והמון המון שמחה. מאחלת בהצלחה אוריאן טבע A2. היום הגדול בא ומתקרב, יום כניסתכם לכיתה א', וכן מכל הלב, בזאת הברכה אני מאחל לכם את מלוא ההצלחה. כי כעת בבית הספר השער נפתח לעולמות מופלאים ומופלא וקסום ומרתק כל כך. עולם אותיות ומילים ספרים עד 1,000,000, שתלמדו ותחכימו, תתמלאו כרימון, תשיגו הישגים, תרכשו ערכים חשובים. פה יקראו לכם הדברים הכי טובים, תשמחו, תברכו, תתנו פרי ויבול, כי בעצם בסופו של דבר השמיים הם הגבול. מאחל מכל הלב, אמיר מרון, פנימר 3. שמי מיכל מכיתה A2. ברצוני לברך את כל הילדים העולים לכיתה א'. התחלה חדשה היא תמיד מרגשת, אבל יש התחלות מרגשות שזוכרים כל החיים. אני מאחלת לכם שהיום הראשון שלכם בכיתה א' יהיה בקרוב זיכרון נפלא שתיקחו אתכם לכל מקום תמיד, ושהיום הזה כמו הימים שיבואו אחריו יהיו מלאי אושר, הנאה ותאוות למידה. נותר רק לאחל לכם שפע שמחה, התחלה חדשה, מלאת הצלחה. תלמידים ותלמידות יקרים, הנה הגיע היום שבו אתם עולים לכיתה א'. אתם יוצאים לדרך חדשה שאליה תצעדו עם הרבה ביטחון, חיוך ושמחה. בבית הספר הכי מצוין באור יהודה, בית ספר מדעים ויהדות. מאחלת אני לכם שתהיה לכם שנת לימודים פרויה ומוצלחת, ושתלמדו טוב וככה תגיעו להישגים וציונים טובים. הגעתם לבית ספר של מצוינות שדואג לכל התלמידים בזכות המורות המקסימות. שתהיה לכם שנה טובה ומבורכת. מאחלת שני חבה, כיתה ג'2. התחלה חדשה היא תמיד מרגשת, אבל יש התחלות שזוכרים כל החיים. תלמיד יקר, תלמידה יקרה, אני מאחלת לכם שהיום הראשון שלכם בכיתה א' הוא בקרוב זיכרון נפלא. שתיקח איתך לכל מקום תלמיד, ושיהיה לך מלא אושר, אהבה וטובת למידה. מאחלת שקד כהן, כיתה A2. שלום לכם תלמידי כיתה א' היקרים. הנה הגיע הרגע שלא חיכיתם, הרגע שפה עליתם לעוד שלב בחיים. לכיתה א', אני רוצה מכל הלב לאחל לכם שנת לימודים מהנה ומוצלחת. ממני רעות סלע, כיתה ה'.